היום זה יום העצמאות האמיתי, זה גם היה יום שישי. לפני 71 שנה גם היה יום שישי, לפני שבת הכריזו על המדינה. היה צריך להיות 15 בינואר, במאי, זה היה צריך להיות במאי לשבת. המנדט הבריטי נגמר היום, או יותר נכון אולי זה היה בשבת, זה נגמר, והכריזו על המדינה לקראת סיום המנדט הבריטי. היום זה יום העצמאות האמיתי. אם זה היה חג יהודי, אז היה צריך לחגוג את זה היום, ואת כל החגיגות, את כל החגיגות מסביב היו עושים אתמול, בתור חגיגות. קורבן הקריבו אתמול. מה? את ההלל לא היו צריכים להגיד אתמול, היו צריכים להגיד היום. מי שאומר הלל על העצמאות היה צריך להגיד את זה היום. זה עצמו מראה שזה עדיין לא חג. לא בחינם אמר בן גוריון, שיום עצמאות לא יהיה חג עד שבמאה שערים ובשושלים באותו יום. זה גם, ההסבר הוא פשוט. חג יהודי, זה תלוי בתאריך. אתה רוצה לעשות חגיגות, תעשה חגיגות. את החג תשמור, את ההלל תגיד היום, את ההצגות תעשה אתמול בגלל שבת. זה לכבודם שיאמר שבגלל קדושת השבת שלא יהיה חילול שבת, אז עושים את זה ביום חמישי, את יום עצמאות. זה לזכותם יאמר, אסור למעט בזכות הזאת. זה חשוב מאוד שעושים את זה ביום חמישי ולא היום. אבל מי שחוגג את זה בתור חג דתי, היה צריך להגיד היום תהלל ולא אתמול. ברשת בית, עכשיו שמעתי, אחד שם את התליה, אמרה שאתמול אמרו הלל, והלל כזה היא לא שמעה בכלל לאף חג. אתמול. כנראה שטיפה סורגה, אני לא יודע אם זה. כן. אבל רשת בית. אבל אני מסביר שהלל, אם זה היה חג דתי, היום היו צריכים להגיד את הלל. ולא בחינם, בגלל מי שרוצה יכול להגיד היום. מי שאומר הלל לא בחג, אז מה קורה? אווירה? לא, זה לא שייך לאווירה, אני כעת לא אכנס בזה. אני רוצה להסביר לכם פה איפה אנחנו נמצאים פה. אני רוצה להסביר לכם פה, לדעתי היום, בשבילי היום יהיה זה חג אמיתי. אין כאן את כל הצרמוניה של המסביב, וצריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שיש לנו מדינה. אז אני רוצה להסביר לכם פה איפה אנחנו עומדים בתמונה. למה היום דווקא? כי היה, זה היה. זה גם היה יום שישי באמת. באותו, לפני 71 שנה, יום שישי, זה היה תאריך היום. כן, כן, כן. ולמה הם לא עושים ככה? בגלל חילול שבת. ברוך השם, זה טוב. זה צריך שלא יהיה חילול שבת. כי שבת מפריע כאן בעניין. אבל אני אומר ככה, היה צריך להלל, את החגיגות אפשר היה לעשות. אתמול להתעלל, זה צריך להגיד היום. ברגע שאתה לא מחבר, תעלל היום, אתה לא תעלל אתמול, אתה מזיז תעלל, סימן שזה לא חג יהודי. להלל שלם או להלל חצים? לא, זה צריך לשאול את מי שאומר. לא, אני אספר לכם שכמה המדינה אמרנו הלל. משתיבך שמאה שערים היום הוא הלל. אני זוכר את המלחמות נגד הלל גם כשהיה שם. אני פה אסביר משהו שלדעתי לא שמים לב. אנחנו משמיצים את המדינה כאמצעי הגנה, אבל זה פה, יש לי פה להסביר מה שאני חושב שכאן צריך היה, מה שנפל לי הסימון השנה, להסתכל קצת אחרת על הדברים. זה היה קושייה באמת, איפה הכרת הטוב שלנו לקדוש ברוך הוא. אני אגיד לכם כמה דברים ככה. אתם יודעים שאני ציני, אני אומר להם, אני לא ציוני, זה לא התחלת גאולה, זה גאולה עצמה. אתם מכירים את האמירה הציני שלי. למה? אני מאמין לרב עקיבא ולא לאף אחד אחר. רב עקיבא אמר, כשנבואת שריה תתקיים, זה הנבואה של נחמה. למה? נבואת שריה תתקיים, זה הנחמה. מה הנבואה של שריה? שירושלים תהיה מלאה זקנים וזקנות, ואיש משענתו בידו, ברחובות הסתובבו, ישבו ברחוצות ירושלים, לא בבית. היום יש יצרה שנותנת לך הליכון, יש לך משקפיים, יש לך שיניים תותבות, יש לך כל מיני רפואות שעוזרות לזקן. אנחנו היום מזדקנים בצורה לגמרי אחרת מה שלפני 70 שנה. מישהו בשנים היה מדבר כמו ילד קטן? לא. שמונים, אם הגיע על הארבע, על הבטן. אתה זוכר מה היה שמונים? שמונים לא זוכר, שמונים אני זוכר, לא זוכר הרבה, ידי שמונים.
בילדים, כשהיינו ילדים, בני 80 זה היה משהו נדיר ביותר. אז אבא שלי זכה ל-80. אני לא זוכר אנשים שזכו ל-80. אז אבא שלי כבר היה משותק בידיים, ואני הייתי צריך לפרק לו את הדפים בטילים. היום בטילים אני הייתי צריך לפרק לו את הדפים, היה משותק. לפני 60 שנה, מי זכר, מי היה ל-80, זה היה דבר נדיר. אז תראו, וילדים ולדות משחקים בחובותיה. אתם זוכרים מה שהסברתי לכם, ילדים ולדות משחקים בחובותיה. רק בארץ ישראל אפשר לשחק ב-12 בלילה ברחוב. אין דבר כזה בעולם. שם ב-8 בערב כבר לא יוצאים הילדים. קיים או לא קיים? קיים. למה אנחנו לא יודעים את זה? כתוב עוד דבר. כתוב שביתר נאבד הכוח היהודי. וגם במלחמה של ביתר היה עוד כבוד ליהודים. ידע בחרי אב קוקר עם ישראל, זה היה בביתר. הצבא הרומי קיבל גם כן מכה קשה שם. ולכן, הפעם היחידה בהיסטוריה של רומא שהמפקד לא אמר שלי יצא שלום. תמיד בכל מלחמה הוא אומר, אני ניצחנו וזה בסדר. ובמלחמה הזאת הוא לא יכול היה להגיד את זה. וכתוב בגמרא ככה, במדרש. ואין עתיד לחזור אלא בזמן המשיח. יש לנו כבוד כצבא או לא? ששת הימים היה לנו כבוד גדול ברוסיה, אתם זוכרים טוב את מה הייתם ברוסיה אז, לפני 52 שנה. זוכרים את הכבוד שקיבלנו. אפשר למחוק את זה? כתוב שרק בזמן המשיח יחזור הכבוד הזה. למה לא רואים את כל זה? אמנם, בפסוק כתוב ככה, בשוב השם שיבת ציון היינו כחולמים. כשחולמים לא הכל ברור. כשניים, מי פותח את העיניים? אז יאמרו בגויים, הגויים יתחילו לדבר. לאט לאט גם אנחנו נאמין. אז יאמרו בגויים, הגדיל השם לעשות עם אלה, הגדיל השם לעשות עמנו. הגדיל לדבר ולא מסכים. ולא רק זה, תסתכלו, אחרי 70 שנה, טראמפ רוצה לעורר אותנו. 71? לא, לפני שנה טראמפ הציר על ירושלים. עכשיו השנה הוא הציר על הגולן. עכשיו הוא מדבר נגד איראן. בתור שותפות עם ישראל. הוא מעורר אותנו, רק אנחנו לא רוצים לראות, אנחנו רוצים לישון הלאה. למה יושבים הלאה? אמנם זה בא מחסרון בצדנו, אבל אנחנו מרוויחים פה בחסרון הזה. זה אני רוצה להסביר לכם. אני כל הזמן הייתי תוך חדר רושם של רבי יוסף חיים זוננפלד, שהוא צעק ובצדק, אנחנו לא בסדר. אנחנו ישנים כל הזמן. לא לוקחים אחריות. זה היה כשהיה הצהרת בלפור. היהדות החרדית לא לקחה את תשומת ליבה. היה אפילו מי שקרה, אולי זה השפיע קצת, כמו שסטמר משפיע היום, הרבי של סטמר השפיע גם אז. במקום בלפור צג בלפור, על הצהרת בלפור צג בלפור. אולי זה עזר ליהודים לישון. כמו שיהודי בארצות הברית, לא כל כך דתי, יש לו תמונה של הרבי מסטמר במשרד. מי ששאל אותו, מה לך ולרבי מסטמר? הוא נותן את הלגיטימציה להישאר כאן. מה הוא נותן? תגיד, לגיטימציה להישאר באמריקה. אז אנחנו כל הזמן מנסים לנפנף כאילו החזון איש אמר שהמדינה זה לא התחלת הגאולה אלא סוף הגלות. אי אפשר לנפנף בדבר שהיה לפני 70 שנה. החזון איש גם אמר שהמדינה לא תתקיים בשביל 5 שנים. כמה שנים? 5. חזון איש? כן, ככה אמרו בשמו. אחר כך באתי לשאול, אני שאלתי, אני לא שותק. באתי לשאול אחרי 5 שנים, אמרו לי 15 שנה, וגם זה עבר. 70 עבר, זה מה ש... זה בדרך כלל 70 שנה, כל נופל. בבל, רוסיה, 70 שנה זה מאוד מאוד... 70 שנה זה זמן של מלכות, כתוב בישעיהו. אבל זה 71 זה מה שהוא אומר, גדול. ולא יורדים, להפך, עולים. אז היה לי תמיד טענה עלינו.
אבל עכשיו אני מתחיל להבין שזה לא רק טענה עלינו, זה גם הצלה לנו. זה טענה, אבל אם יש בזה הצלה. מה הטענה? הטענה, איפה אנחנו? למה אנחנו? למה יוסף חיים זה וכל קורה במדבר? אמר, חרדים תעלו לארץ. תבנו אתם את הארץ, לא הציונים. לא בנו. יש כאן, אמנם יש תהליך איתי של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו לאט לאט כן לוקחים את העניינים בידיים. גם הבחירות האלה, ההצלחה של הבחירות האלה, זה לא רק בגלל שאנחנו התרבנו, אלא גם כן הציבור החילוני מתחיל להבין שגם יש לנו תפקיד ציבורי. ליצמן זכה לקבל, להרבה כבוד במבחינת הבריאות, גפני בבית הכספים. הם עובדים לכל העם, לא רק לציבור. אם קודם, הנציגים הדתיים חשבו שהתפקיד שלהם זה להגן מהזכויות של החרדים. היום הם מבינים שהתפקיד שלהם לקחת את האחריות הציבורית בכלל. זה לא חוסר ברירה, זה שינוי כיוון. הקדוש ברוך הוא מסבל, אני רואה כאן את התחילה האיטית של הקדוש ברוך הוא. אני הייתי מאוד שמח אם מישהו מכם אולי הזין אתמול לחידון התנ"ך. אני הייתי רוצה מאוד לשמוע מה, לא היה לי, חיפש לי בגוגל, אבל אצלי זה סגור. נאום של ראש הממשלה. אני מצליח בחור שם בישיבת. זה אני יודע, אבל מה ראש הממשלה דיבר, זה אני הייתי רוצה לדעת. לא זוכר את השם שלו. מכיפות סרוגות שם. אני יודע, זה אני יודע, אני לא זה מעניין, זה מתאר ראש הממשלה, מה הוא דיבר. הוא יושב שם תמיד. כן, ודאי יושב שם תמיד. כן, כן, היה שם. היה, בדרך כלל מדבר, זה מה שחשוב לי להראות לכם, שבכל זאת יש איזה שינוי, הדיבור של עם ישראל הוא יותר אחר לגמרי. רדיו. אני זוכר מה שהיה לפני 50 שנה, ועכשיו רדיו, זה היה רדיו אחר. כמו שהיום דיברה הזאת, זה לא היו נתנו לה להיכנס לקילומטר. מה דיברה היום? היא דתייה, והיא אמרה... לא ידעתי שהיא דתייה, אני אומרת שזה רשת בית, אני עכשיו אכלתי ושמעתי. היא אמרה לה הלל אתמול שהיא דתייה, שלא שמעה את הלל כזה אף פעם בחיים שלה. זה מה שהיה השנה. היא אומרת, בכלל מתקרבים אנשים, זאת אומרת, כל העם וחרדים, הרבה יותר... זה כן. והסתכלתי איך... יש שינוי גדול. בסירנה הזאת, שכל החרדים עמדו. יש, קרה משהו, אני אגיד לכם גם, אספר לכם. יש שינוי. זה דווקא לא כל כך ברור לי מה, אני רוצה, מה קורה כאן. אני הייתי, עשינו הרי עצרת זיכרון לחיילי נחל חרדי השבוע. היה... איפה? בית הכנסת של היכל שלמה, העולם של היכל שלמה, היה מלא... לא נתנו להיכנס, בכלל שלמה זה היה. לא נתנו להיכנס כבר לאנשים. כל כך הרבה אנשים היה שלא נתנו להיכנס. הם החליטו שכנראה בשנה הבאה יעשו את זה כבר בבנייני האומה. מה החידוש היה שם, שהמשפחות, יש קרובים חילונים להרוגים, הם אמרו שפעם ראשונה שזה דיבר אליהם הטקס. הם הלכו תמיד לטקס חילוני, שם זה ריק. הרגישו ריק, חוזרים אותם דברים, פתאום שמעו דברים אחרים, זה נכון, יש שינוי אצלנו גם כן. ראיתי בערוץ 7, כתוב שבני ברק גם כן עמדו בצפירת הדומייה. אני ראיתי תמונות באינטרנט. אבל אני רציתי להסביר לכם מה קרה אצלנו. לא רוצה כעת לדבר על הטעויות שלנו, אלא רוצה לדבר על מתנת שמיים שבזה. בטעות שלנו יש גם מתנת שמיים. זה מה שיצא לי להבין השנה יותר טוב. אני אסביר לכם מה... הסתכלתי על הבחירות. אני אסביר לכם על סמך מה אני בונה את זה. הבחירות היו ככה. בבחירות הראשונות של עם ישראל, בארץ היה חזית דתית מאוחדת. כל הדתיים ביחד הלכו למפלגה אחת. א' היה מפאי, ב' היה חזית דתית מאוחדת. היה 16 נציגים. בסך הכל, כל הדתיים ביחד יש 16 נציגים. מיד בבחירות השניות כבר היה פיצול מוחלט. כל החזית הדתית התפרקה. כנראה, זה לא עוד ביחד. המזרחי ופועל המזרחי, יש שתי מפלגות ביחד, היה להם 12. לחרדים היה 6, חצי. אחר
אחר כך זה ירד, פעלה אגודת ישראל גם כן התפוררה, נשאר אגודת ישראל היה ארבע, בבחירות, בדרך כלל היה ארבע על 12. עכשיו זה, הבחירות האחרונות היה 16 על 5, הפוך. מה קרה? למה? אחד הסיבות הוא ככה. 16 למי? לחרדים, עכשיו. אין 15? לציונות הדתית. בשכונה שלנו, רבות א', אני רואה שהיו, אני כבר 27-28 שנים, כיפות סרוגות הרבה הרבה החליפו לשחורות. זאת אומרת, זה גם, זאת אומרת, למה יותר מספר שגם את זה... אני אסביר לכם מה שרציתי לשים לב עד השנה, איפה כאן החל... מי גרם לסיבות של הכישלון שלהם להצלחה שלנו? אנחנו לא, בכלל לא מצליחים, יש לנו בעיות שלנו, מספיק בעיות, וצריך הרבה לטפל בהם. לצערי הרב, יש הרבה מה לעשות, יותר מדי הרבה מה לעשות, ולא עושים אותם. אבל בכל זאת, יש לנו הישגים שהחילונים, אני, לפני שבאתם קראתי את כל ההתקפה של החילונים עלינו עכשיו. בגלל שהצלחנו בבחירות האלה, זה מה שגיע את... יהודי תמיד אשם. אנחנו אשמים בפקקים, אנחנו אשמים בכל דבר. אנחנו אשמים שבספר חילוני אין רמה. הכל, הוא מנה שם, מעניין מאוד, פרופסור אחד מטורף. מנה, כמו שיאיר לפיד אמר, בחור ישיבה מקבל 7,800 כסף, שקל לחודש. זה שתיים, זה 10 שנים. הלוואי היה לי מזכורת כזאת, בתור... בטק של 50 שנה. אז מה הוא משוגע? הוא משוגע, פשוט טיפש, טיפש. כולם נבדוק. לא, הגלובוס בדק, העיתון גלובוס שהעמיד אותו על מקומו. שאל אותו, קראתי עכשיו שעיתון גלובוס שאל את ה... גלובוס זה דתי? לא. גלובס, זה כאן מסחרי. מסחרי. הוא שאל אותה על איזה חשבון, איך הגעת על החשבון הזה? לא קיבל תשובה. שרי שמפניה. שקר גמור. זה לא שקר גמור, זה טירוף מוחלט, טיפש. כל אחד יכול לבדוק את זה. הלוואי אני בתור מורה שיותר מ-50 שנה הייתי מקבל משכורת כזאת. כמה? 7,800 שקל לחודש. המשכורות שלנו פחות מזה. כולל. לא כולל, אני מדבר על מורה בכיר. בכיר עם האישי. הוא אמר. כולל מקבל. הוא מקבל מהמדינה 700 שקל. זה אוקיי. עד 900. יש מי שמקבל. המקסימום שמקבלים זה 900 שקל לחודש. מי שמקבל 900. בדרך כלל זה יוצא 750. לא משנה. אני רוצה להסביר לכם מילה אחת, מה שפה אני חושב שזה צריכים להסביר יותר מכל. במקום להתקיף את המדינה, שזה שטויות, מי שיתד עשה טיפשות בעיניי. הוא דיבר שזה גלות. הוא אומר שהישיבות זה למרות הישיבה המדינה, זה שקר גמור. הישיבות זה בגלל המדינה. ה-900 שקל האלה שנותנים לאברך זה כמה מיליארדים יוצא. חוץ מזה, נותנים מקום, נותנים אפשרות, לא יודעים מה זה מצב אחר. ולחוץ מזה אני אספר לכם כמה הוא לא צודק. רק בגלל המדינה קמה תורה. אתן לכם דוגמה למה. על אפה וחמתה, אבל הם עשו את זה. אני הגעתי לגיל גיוס, אבא שלי סידר לי פטור מהצבא. הלכתי לשאול את הרשם זמן מנוי בך, אם מותר לעשות דבר כזה או לא. אמר לי, אל תהיה טיפש, תבטל את זה מיד. כי אם יש לך פטור מהצבא, אתה לא תשאר בישיבה, אתה תלך לעבוד. מיד תבטל את זה. עשיתי ככה עשיתי, לא לקחתי את הפטור שנתנו לי. הייתי צריך את הפעם לתחיות. מחייב, פטור מחייב ללכת לעבוד? לא, חייב לעבוד, מה אתה עושה? אתה לא חייב להיות בישיבה. הישיבות נבנו בהתחלה דרך בן גוריון. בן גוריון בנה את הישיבות על פה וחמתו. ההורים... איך הוא בנה אותם?
בזה שהיה תחייה לבחור ישיבה, אז ההורים אמרו, היה, בדרך כלל היו הרבה מאוד נפגעים בצבא. היה כל הזמן מלחמות. אז אמרו שישב שנה בישיבה, יש לי עוד שנה שיצא לסכנות. למה? אני ארוויח שנה, שנתיים שהבן שלי עוד לא בסכנות. האימהות שרצו שהבן שלהם יהיה פעם פרופסור ועורך דין ובנקאי או שטויות כאלה, הסכימו לוותר, ומאז זה השתנה כל הראש של האנשים. היום תבטל את הפטור צבא, זה לא ישנה כלום. הוא בנה את הישיבות, בן גוריון בנה את הישיבות. המדינה בנתה את זה, כמו שזה גם באמריקה קרה ככה, כשהיה מלחמת וייטנאם נהיו ישיבות. אחרי המחורים לא רצו ללכת לוייטנאם. לא ידע מה עושה. מה כוונה שהם? הם בנו... קיבלו פטור. בפועל הם בנו את הישיבות, כמו שמלחמת וייטנאם בנתה באמריקה ישיבות. הקדוש ברוך הוא משתמש, זה הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, הוא משתמש. אז המדינה בנתה את העולם התורה, זה שקר, גם נתת הרבה כסף לישיבות. יחסית, אמנם לאדם הפרטי זה כלום, אבל למדינה לתת כמה 4 מיליארדים בשנה, או לא מיליארד אחד, אני לא יודע כמה, כל פעמים זה עבר את המיליארד. מיליארד שקל. עד מיליארד אתם? עבר את המיליארד. יש לך 140 אלף תלמידי ישיבות. מיליארד בשביל 140 אלף זה כלום. תעשה חשבון, זה 100 שקל לשנה. אם אתה מבצע בצורה כזאת. מאה אלף? 140 אלף תלמידים. זה ידוע להיום בכל גזרה חרדית? מה? בכל גזרה חרדית, כן. זה כולל גם כן את הדתיים לאומיים שבכאלה שלהם. 140 אלף. לומדי תורה. כמה? 140 אלף. זה לא כולל בחורי ישיבות, זה רק... לא, ביחד, לא. אברכים זה 70 אלף ו-60 אלף זה בחורי ישיבות. אברכים זה יותר. אברכים זה לכל איזה תרופה הרבה יותר ארוכה של החיים. לא משנה. לא חשוב. להגיד שהמדינה זה גלות, זה טיפשות. כמו שאני אומר, רב עקיבא אמר שזה נחמה. ולהגיד בגלל שהשלטון הציוני, אז יש רמב״ם. רמב״ם אומר שנס חנוכה היה בגלל שהיה לנו 200 שנה שלטון יהודי בארץ ישראל. אתם יודעים מה זה שלטון יהודי של 200 שנה האלה? היה גרוע ביותר. הרגו את החכמים. יאנה היה רק את החכמים. היה צדוקי. ואחר כך בא הורדוס, הורדוס היה רשע גמור, שאפילו לא היה יהודי, חצי יהודי, היה רכבת. ובכל זאת הרמב״ם אומר, זה חשוב מאוד. נס חנוכה היה חשוב מאוד. גם כולל את הורדוס, כולל את ינאי, כולל את כל הדברים הלא טובים. שלטון יהודי בארץ זה חשוב. זו עובדה שאנחנו כאן. בלי מדינת ישראל הייתם ברוסיה היום. מה? בלי מדינת ישראל הייתם ברוסיה היום. מה עם רוסיה? בלי מדינת ישראל היית ברוסיה היום ולא פה. ואתה יודע איך הייתה נראה ברוסיה. לא הייתי, לא הייתי כבר. אתה יודע איך הייתה נראה ברוסיה. לא הייתי כבר, אני יודע. החברים שלי ב-70 נגמרו. רוסיה התפרקה בגלל שקמה ישראל. זה לא משנה, אבל אני מדבר כרגע, איך אפשר להיות כפוי טוב על הקדוש ברוך הוא? אז אני לא יכול להיות כפוי טוב. לא רק אתה, גם אני לא יכול להיות. אני יודע, הייתי כאן לפני המדינה, אמרתי לכם, אם נשארו שניים דתיים בצחיים, אז זה היה חידוש. אחד, נו, אבל שניים זה כבר משהו. זה לא נכון. אסור להיות כפוי טובה, לכן אני לא זו השיטה. אני רוצה להסביר לכם מילה אחת אחרת לגמרי, מה שהיום אני חושב שצריך לדבר. צריך לדעת ככה, למה אני לא מודד לקדוש ברוך הוא ברבים? אני התפללתי פה בשכונה, בשכונה לא אמרו, לא עליהם, אמרו אנחנו כרגיל ולא... זה שום דבר. זה אופיציאלי, זה לא חשוב. הסיבה היא רשמית, אנחנו נלחמים כאילו במדינה. זה טיפשות בעיניי. אנחנו מה? כאילו נלחמים נגד המדינה. המדינה נלחמת בנו, אנחנו עושות יותר נכון, נלחמת כאילו נלחמת בנו. לכן אנחנו לא משתתפים. אני אגיד לכם משהו אחר לגמרי. ותסתכלו, זה מה שאני רוצה להראות לכם. לכן התחלתי מספרים. שנים רבות, הציונות הדתית הייתה 12 בכנסת, ואנחנו היינו 4. 4 עד 6, מקסימום. אין זוכר. למה נשתנה? אני
למה? פשוט מאוד, אנחנו לא פתוחים. סגרנו את עצמנו. השפעה של התרבות המערבית, מי שנכנס לתרבות המערבית נהרס. אנחנו לא, אנחנו לא שייכים למדינה, כי אנחנו לא רוצים להיות שותפים לתרבות של המדינה. המדינה הביאה את המנורה של חזרה מהקשת הטיטוס. המנורה בשער הניצחון של רומא נגדנו היה בולט באופן מיוחד. כאילו ניצחו את מנורת ישראל. עכשיו יותר ויותר מעורבים את החרדים. אבל... פלאפונים, אבל, מחשבים, אבל, במדרש. לא רק זה, יש לי כבר... נדבר עוד מעט על העניין למעורבות, אבל אני רוצה להסביר ראשית כל, הדבר הכי חשוב מה שהיה לדעתי זה שאנחנו לא היינו שותפים לתרבות המערבית. התרבות המערבית עושה את מדינת ישראל, את הציונות הדתית שהייתה פתוחה, וזה הפסידה. 40% מהילדים שלהם לא דתיים. היום ראיתי שני משפחות מרוסיה שההורים לומדים תלמוד, מלמדים גם וכו' וכו'. וכל הילדים שלהם, הנכדים שלהם כבר עזבו אותו רק. יש לי חתן. שיש לו, שהוא אבא שלו מזרחיסט. Mm-hmm. יש לו אח. Mm-hmm. לחתן שלי יש כבר 18 נכדים, אני יודע, משהו כזה. והוא בקושי יש לו, הוא יותר מבוגר מנח שלו. הוא עם כיפה סרוגה, הוא עם כיפה, לא רק כיפה שחורה, גם עם זקן ארוך, החתן שלי. זה הבדל עצום. Mm-hmm. הבדל עצום לגמרי. Mm-hmm. הילדים שלו בקושי דתיים כבר, הילדים. יש לו 18 ילדים? הילדים, משהו, אני לא זוכר בעצמי כמה הילדים. יש לו לפחות 15. יש נטייה, זה או נעשה חרדים, מעט מאוד, או... זה לא כך מעט. ילדים מייפסים. זה לא כך מעט. יש להם ציפור די טוב שנהיה חרדי. אני אומר ככה, הבעיה האמיתית היא, הגטו שנשבר. אנחנו יצרנו את הגטו הרוחני. גטו וירטואלי, אבל זה גטו. עיקר הנקודה, אנחנו לא... נזרנו לא לפתח לעולם הגדול. זה מה שמרגיז אותם, את החילונים. אבל מעניין, יש עוד סוג של חברה יחסית סגורה. זה יישובים ביהודה ושומרון. גם שם לא הצליחו. ואני נדמה לי שהם מצליחים... יותר אולי מהעיר, אבל גם לא... גם שם יש... לא, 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 אני... טל מנשה, בן שלי שם. יש שאלה על לימוד. לימוד, לימוד בזמן שלנו... זה יישובים דתיים. לימוד, לימוד בזמן שלנו, כשיש לנו מדינה, צריך אותו דבר, לשמור אותו דבר לימוד ש-200 שנה שעבר. או תרבות מדינה, איך לשלוט במדינה. היינו צריכים, זה ודאי שהיה צריך לשנות הרבה דברים, אבל אין לנו את הכלים. מי יכול היה לעשות את זה? רב הירש. הרבירש היחידי, איך הגדיר את זה יפה, אני אומר לי רבי יצחק ברויר, רבי יצחק ברויר אמר, הרבנים, בתקופה של המשבר הגדול של עם ישראל, אומר, הרבנים החזיקו בכל הכוח את האתמול. הם לא הבינו שיש יום חדש. התורה היא נצחית, לא המציאות. המציאות משתנה. ולא הקימו את זה, רק הרבירש קפץ קדימה. הוא קפץ אל החדש. היחיד, אני אתן לכם דוגמאות ברור מה שאני אומר לכם. אצלנו, כיוון שאנחנו לא מכינים את עצמנו למציאות החדשה, אנחנו רק נשארנו בגטו, הצלחנו לשמור גטו, לסתור גטו. מי שיוצא מהגטו, עבוד. מי שהולך לאקדמיה, זה אסון. לא נתנו לו כלים. רק רביר שהצליח לעשות אקדמיים, יראי שבאים כמו שצריך. השיטה שהבירש. אני אספר לכם סיפור עצוב מאוד. אבי ישראל מסלנט, כשהלך את התלמיד הכי מוצלח שלו ללמוד רפואה ברוסיה, הפך להיות שר הבריאות של רוסיה, בתור נוצרי.
מי זה? רבי ישראל מסלנט לא הצליח, בליטה לא הצליחו. מי היה... אני לא יודע מי זה היה. מי היה שר הבריאות? התלמיד של רבי ישראל מסלנט שהמיר דתו. הוא שלח אותו להראות שאפשר. ולא הצליח. אז הוא התנצל? כן. אני שר הבריאות הרוסי, לא יהודי. מה השם? מה זה חשוב? אני לא יודע, בואו לא נרד לקטנות, חבל על הזמן. אני קראתי ככה. כן, כן, לא, זה ברור. לא, זה הסבר, למה אנחנו פחדנו? כן, למה? לא, אנחנו לא נתנו כלים. לא, אנחנו לא אמנו, אני לא יודע איפה טעינו. אני מסביר, לכן אני מחל על הטעות שלנו, בגלל התוצאות. חיסון בנאדם, חיסון. לא רק חיסון, כלים אמיתיים. יש לי בעיה היום, אנחנו לא נותנים כלים אמיתיים לילדים שלנו. אבל בכל זאת הצלחנו, בגלל הגטו. השאלה אם יש כלים כאלו, יש כלים. אביר שירה, אביר שירה שיש. אביר ש... זמן אחר. לא, זה גישה אחרת. מה קרה עם ישיבה יוניברסיטי? מה קרה איתו? יש בחורים מאוד טובים, ויש הרבה לא טובים. יש להם גם משפרות טובים גם. אחד מתלמידים של אוניברסיטי אמר לי, זה באמריקה, הרוסי. אז הוא אמר, זה השם לא נכון, זה אוניברסיטי ישיבה, ולא ישיבה אוניברסיטי. נכון, נכון. זה נכון. אבל יש שם פירות טובים גם. יש, אני מכיר. אני פגשתי באיטרילם, אצלנו בחורים טובים משם. כן, כן, אני פגשתי. איזה כלים היה למשה רבינו? איזה כלים היה לדוד המלך? אני לא הייתי שם. כן, אבל זה היסטוריה שלנו. לא, זה היסטוריה לא. זה שאלה. איזה כלים היה שם? יש לי כלים אחרים, רב יוש. זה אני מדבר. מה הכלים שלו? הסברה. אנחנו לא עוסקים בהסברה אמיתית. מה זה הסברה אמיתית? כמו שאביר שעשה, לדבר, להכניס את החיים בתורה, להכניס את התורה בחיים, אמר, זה מה שאנחנו לא מספיק עושים. אצלנו, אנחנו בורחים מהחיים, וכך, זה הגטו שלנו, אבל לא כל אחד יכול לברוח מהחיים. זה כלים של דוד המלך. אני לא הייתי שם, אני לא אדבר על דברים שקשה לי להראות באצבע מה זה. על הרבה שאני יכול להראות באצבע. אולי לימוד של היסטוריה במבט אחר. זה כלים. זה פרטים קטנים, חבל כעת שניכנס, זה לא הזמן. אם אתה רוצה לעשות תוכנית, תביא תוכנית שלמה. אני עכשיו רוצה להסביר לכם את הנושא בגדול. הנושא בגדול. אנחנו בבעיות גדולות מאוד. ולמה בכל זאת הצלחנו? בגלל שניתקנו את עצמנו מהתרבות המערבית. והם לא. מזרחי לא עשה את זה ולכן הפסיד. והיום כשיש כל מיני... חלקים ב...